עשיתי. שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון נוסף של Piece of Hebrew. והיום אני רוצה לדבר איתכם על המסלול הישראלי. כוונה במסלול הישראלי זה התיכון, התקופה שבה התלמידים בבית הספר, לאחר מכן צבא, ולאחר מכן הטיול של אחרי צבא. אני רוצה לדבר איתכם על המסלול הזה באמצעות שיר שכתב היוצר ג'ימבו ג'יי שנקרא עשיתי. אם אתם רוצים לשמוע בהרחבה על השיר הזה ואיך הוא נולד וכל הסיפור של מאחורי הקלעים, אני כבר צילמתי סרטון על פודקאסטים מומלצים לשמיעה בעברית. תוכלו לראות את הסרטון הזה כאן. אחד הפודקאסטים שהמלצתי עליהם שם נקרא שיר אחד. יש פרק מצוין בדיוק על השיר הזה. עשיתי, אז שווה לכם להקשיב. אני מאוד אהבתי את הפרק הזה. אז מי זה ג'ימבו ג'יי ומה זה השם הזה? אז ג'ימבו ג'יי הוא מוזיקאי ויוצר ישראלי. השם האמיתי שלו הוא עומר הברון. והשם הזה ג'ימבו ג'יי זה היה הכינוי שלו בתוכנת המסרים ICQ. מישהו זוכר את התוכנה הזאת? אני בתור ילד השתמשתי בה, גם לי היה כינוי ב-ICQ. מה היה הכינוי שלכם דרך אגב? אם מישהו מכם משתמש בתוכנה הזאת, אז תרשמו לי את הכינוי שלכם כאן בתגובות. אז ICQ בזמנו היה האקזיט הכי גדול של חברה ישראלית. גם על הנושא של אקזיטים צילמתי סרטון, תוכלו לראות את הסרטון על ההייטק הישראלי כאן. ובימים ההם חברת AOL קונה את החברה שיצרה את ICQ בסכום של מעל $400 מיליון. בכל אופן, ג'ימבו ג'יי כותב ומבצע שיר על המסלול הישראלי. אני מדבר שוב על תיכון, צבא, טיול, והוא לא סתם קורא לשיר הזה עשיתי, הוא מעביר איזו ביקורת מסוימת על התרבות הזאת של לסמן וי על דברים. במקום להגיד טיילתי בדרום אמריקה, עשיתי את דרום אמריקה. לא שירתי בצבא, עשיתי צבא. מעין איזו תרבות של לסמן וי על דברים, והוא עושה את זה בצורה מאוד אירונית, מאוד מצחיקה, כפי שנוכל לראות בכל מיני דוגמאות בשיר. ישראלים מסיימים תיכון בגיל 18, ואז קצת אחר כך הם מתגייסים לשירות של 3 שנים בצבא. לא כל הישראלים מתגייסים, אולי בהזדמנות אחרת אני אצלם וידאו ספציפית על השירות הצבאי, אבל בואו נגיד שרוב הישראלים, הבנים מתגייסים לשירות של 3 שנים כמעט, הבנות לשירות של 2 ומשתחררים בערך בגיל 21. אחר כך חוסכים כסף בכל מיני עבודות מזדמנות, עוד איזה שנה, כמו למשל להיות ברמנים או מאבטחים, כל מיני דברים כאלה, ואז יוצאים למה שנקרא הטיול הגדול. טיול הגדול זה פרק זמן של כמה חודשים, שיש 2 יעדים מרכזיים. אחד זה דרום אמריקה, והשני זה המזרח, שבראש ובראשונה המדינה הכי מובילה היא כמובן הודו. כן, גם אני הייתי בהודו לפני הרבה שנים, אחרי הצבא. ואז יוצא שישראלים משתחררים בגיל 21, שנה חוסכים כסף לטיול, עוד כמה חודשים, שנה מטיילים, חוזרים לארץ, מתלבטים מה ללמוד, מה להתחיל. לפעמים יוצא מצב שישראלים מתחילים את התואר שלהם בגיל 25, 26. יש תמיד את הרגעים המביכים האלה שאתה בטיול בחול, ואתה מדבר עם איזה מישהו בגיל שלך, בוא נגיד, בגיל 26, 27, ואתה אומר לו, מה איתך, מה אתה עושה בחיים? הוא אומר לך, אני רופא כבר בהתמחות שלי, בנוירוכירורגיה, אני מנתח לב וכזה, מה אתה עושה? אני שנה ראשונה בלימודים, עוד לא החלטתי מה אני רוצה לעשות שאני אהיה גדול. אז כן, אז יש לזה גם מחיר להתחלה המאוחרת הזאת של החיים.
הרבה פעמים ישראלים מתחילים ללמוד בשלב הרבה יותר מאוחר, מאשר המקבילים שלהם בעולם, ובעצם נכנסים לעולם העבודה גם בגיל הרבה יותר מאוחר. אז בואו נתחיל לנתח את השיר של ג'ימבו ג'יי. אני כמובן לא אדבר על כל השיר, אני אקח כמה ביטויים שאני חושב שיהיו לכם מעניינים, ואותם ננסה להבין ולפרש ביחד. מה זה שירתי? עשיתי צבא! טירונות בשבטה, משם ג'נין, אחר כך חתמה ציון העלים. בבית הראשון הוא מדבר על השירות הצבאי, ומההתחלה הוא אומר, מה זה שירתי? עשיתי צבא. שוב על העניין הזה של התרבות של לסמן וי על דברים. יש לנו סוגים מגוונים ורבים של אפשרויות לשירות צבאי. ג'ימבו ג'יי מספר לנו שהוא שירת בחיל התותחנים, ומספר לנו על טירונות בשבטה. אז קודם כל, טירונות זה השלב הראשון שהחיילים עוברים בצבא, שמכשיר אותם להיות חיילים. בדרך כלל זה תהליך שנמשך בין חודש ל4 חודשים, תלוי אם אתם לוחמים או תומכי לחימה, או בסלנג ג'ובניקים. ג'ימבו ג'יי היה לוחם בצבא, ולכן אני משער שהטירונות שלו נמשכה 3 או 4 חודשים. שבטה זהו בסיס הטירונות, שבו מי שמשרת בתותחנים עובר את אותו שלב בצבא, שנקרא טירונות. פה הוא אומר לנו, עשיתי שמירות 8-8 בקו. מה הכוונה עשיתי שמירות 8-8 בקו? אז קודם כל, אחרי הטירונות, יש שלב שהחיילים הולכים לשירות מבצעי. השלב הזה, בסלנג של החיילים, נקרא קו, או לתפוס קו. אז מה הכוונה 8-8? זה מעין איזה מחזור של שמירות, שבו אתה 8 שעות אתה או שומר או מבצע פעילות מבצעית, ו8 שעות נח. וככה לאורך 24 שעות, דבר מאוד לא פשוט, מאוד שוחק. ואחרי שבוע, שבועיים של 8 שעות פעילות מבצעית או שמירות, ואחר כך מנוחה, חיילים יוצאים לסופש בבית, שזה שישי ושבת של מנוחה, ואחר כך חוזרים לבסיס. בסוף הבית הוא אומר, תעשה כבר קצת קבע. מה זה קבע? יש לנו 3 שנים הרגילות של חייל נקראות שירות סדיר. שירות קבע זה כבר עניין של אקסטרה על השירות הסדיר. מי שרוצה זה נקרא, יכול לחתום קבע, ובעצם להמשיך מעבר ל3 שנים הרגילות. כמובן ששירות קבע הוא במשכורת הרבה יותר גבוהה מאשר בשירות סדיר, ובעצם זה כבר כמו עבודה, בכל דבר ועניין. יש לנו קבע, יכול להיות לתקופה של חצי שנה, שנה, או אפילו אנשים שבוחרים בקריירה צבאית, ובעצם משרתים בצבא עד הפנסיה בשירות קבע. מה זה טיילתי? עשיתי את הודו, בצפון עשיתי כמעט את הכל, דרמסלה מנה לי ואין על כסול. בבית השני הוא מדבר על הטיול שלו בהודו. והוא אומר, בצפון עשיתי כמעט את הכל, דרמסלה מנה לי ואין על כסול. אז דרמסלה מנה לי וכסול, אלו שמות של כפרים בצפון הודו. כמו שאמרתי, הודו יעד מאוד מאוד אהוב על תרמילאים ישראלים בעיקר אחרי צבא, צעירים, ובמקומות האלה לפעמים אנחנו ממש יכולים לראות שלטים בעברית, גסטהאוסים שעובדים שם יודעים עברית. אני נתקלתי בהודים שבאמת מדברים עברית כמעט שוטפת, או לפעמים אפילו שוטפת, רק בעצם מפגישה שלהם עם ישראלים. יש איזו בדיחה אפילו שרצה בהודו, שישראלי והודו יושבים בהודו, וההודי שואל את הישראלי, תגיד, כמה ישראלים יש בעולם? אז הישראלי אומר לו, בערך 9-10 מיליון. אז ההודי אומר לו, לא רק בהודו, בכל העולם כמה ישראלים יש, כי יש כל כך הרבה ישראלים בהודו, שלפעמים קשה לדמיין שהם מגיעים ממדינה שיש בה רק 10 מיליון אנשים,
לפעמים זה מרגיש כאילו שאתה נמצא בהודו, שיש 10 מיליון ישראלים רק בהודו, אבל איפשהו זה גם קצת אשליה, כי הרבה פעמים הישראלים שמטיילים בהודו אוהבים לטייל בקבוצות, להיות ביחד באותם מקומות, וככה זה באמת יוצר איזושהי אשליה שיש הרבה יותר ישראלים בהודו מאשר הכמות האמיתית שלהם. אני ממליץ לבקר בהודו, יש המון מה לראות, באמת מדינה מדהימה. מה זה השתמשתי? עשיתי סמים! ירוק! חום! לא סמים קשים! שחטות... פה בבית הזה הוא מדבר על שימוש בסמים. בוא נגיד את האמת, הרבה ישראלים שטסים לטיול של אחרי צבא, רוצים להתפרק, רוצים להשתחרר, ומשתמשים בלא מעט סמים. לא כולם, יש כאלה שכן, יש כאלה שלא, אבל זה גם איפשהו חלק מהסטיגמה. ובבית הזה הוא משתמש בהמון סלנג ושמות קוד מעולם הסמים. אני אתייחס לשתי שורות שהוא אומר כאן. הוא אומר, MD עשיתי פעם אחת אבל לא נפתח, אז וואלה, לא אהבתי. MD זה שם של סם, שג'ימבו ג'יי אומר לא נפתח, אז בסלנג של הסמים, הכוונה, הסם לא באמת השפיע, לא עבד עליי, ולכן הוא אומר, אז וואלה, לא אהבתי. כבר דיברתי על מה זה הסלנג הזה, לעוף על משהו או על מישהו, הוא יכול לבוא גם במשמעות חיובית וגם במשמעות שלילית. אם אתם רוצים לראות את ההסבר המלא, תוכלו לראות אותו כאן, בסרטון שצילמתי על סלנגים בעברית. עכשיו רק רוצה לעשות לביתי, לעשות שמות, לעשות עסקים, לעשות המכה, לעשות קייקים, רוצה לעשות חיים. בבית האחרון הוא מכניס כמה ביטויים שקשורים לשם פועל לעשות. כמו שהוא אומר כאן, עכשיו רק רוצה לעשות לביתי, לעשות חיים. לעשות לביתי, הכוונה לבית שלי, ועכשיו אני רוצה לדאוג לעצמי, לעשות דברים שיהיו לי טובים, שיהיו נכונים. אנחנו יכולים לשמוע את הביטוי הזה, לעשות לביתי, או מישהו אפשר להגיד עליו, הוא עכשיו עושה לביתו, וזה ביטוי בעברית קצת יותר גבוה, ולעשות חיים זה הכוונה ליהנות, לשמוח, לעשות כיף. זה היה הסרטון שלנו להיום, אני מקווה שאהבתם. אם יש לכם שאלות, אני אשמח אם תרשמו לי בתגובות, וחוץ מזה, אל תשכחו לרשום לי בתגובות מה היה הכינוי שלכם ב-ICQ. אם אהבתם את הסרטון, אני אשמח שתשתפו עם חברים נוספים שלומדים עברית, וכמובן, תלחצו על הלייק עבור הסרטון. אני מזמין אתכם להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון. אז נתראה ביום שלישי הבא בסרטון נוסף. יאללה ביי!